המעצב טל אלימלך החל את דרכו המקצועית בתחום לפני יותר מ-17 שנה. מאז הוא עובד על מגוון פרויקטים שונים בארץ ובחול ללא הפסקה. את סגנון העיצוב שלו הוא מגדיר מודרני עם נגיעות קלאסיות. יצירת סביבה באמצעות חומרים המשפיעים על רגש ותחושה, עם אלמנטים של יסוד וטבע, עץ, אבן, מים ואדמה. בואו תראו בית שמשחק בין איזונים ושילובים. שלום, חבר שלי. מה שלומך? איזה כיף שהזמנת אותי לבית הפרטי שלך. אנחנו מתחילים בפינה האהובה. בוא תרגיש אותה. יש פה איזשהו משהו כערך כבן אדם, המשפחתיות, הביחד. אז כמו שאתה רואה, הפינת זולה הזאת שכאילו הכי להתפנק, הכי לשכב. אתה מפה רואה גם את כל הבית באיזשהו ויו מאוד מאוד נעים עם הכחול של המים וכל הצבעוניות שיש כאן. בכלל, כשאני יושב כאן, יש כאן איזה משהו של ריזורט. אנחנו איפשהו בין איביזה לתאילנד, למיקונוס. אני שמח שאתה מרגיש את זה. בואו ניכנס פנימה ונראה את הבית הזה כמו שצריך. בוא. נכנסנו פנימה ויש פה משהו שהוא מאוד מאוד בהיר. הוא מאוד פתוח, אותה תחושת ריזורט הזאת שמתחילה כבר במרבץ בחוץ, מורגשת גם מאוד פה, עם דגש לזה שהאלמנטים הדומיננטיים הם דווקא קצת משופשפים וקצת עצים טבעיים כאלה, כאילו הגיעו מאיזה מקום אחר, נותן כאן באמת תחושה של שקט. זה מדהים לראות איך שאתה קולט באמת את כל הדברים מתחברים, כי האלמנטים שנמצאים הם מוזכרים בנגיעות, אם זה החום שנמצא ככה בשולחן האוכל, והמנורה והחמימות הזאת של העץ. וכן, בחרתי בהמון המון דברים לבנים, בהירים, למרות שזה ילדים וגיל צעיר. כל הבחירה של האלמנטים המרכזיים הגדולים הם בהירים מאוד, כי אנחנו יודעים שמבחינתנו כמשפחה הקונספט היה נקי, נעים, אבל עדיין יש כמה אלמנטים שנותנים איזה בעיטות קטנות כאלה עיצוביות. זה משחק מאוד מאוד יפה, אני חושב שבין טבעי ליוקרתי. הבית הזה, כשמגיעים מבחוץ, אנחנו רואים את החיפוי חוץ שמרגיש לנו קצת את הבתים האמריקאים, וזה בית שעשית בבנייה קלה. נכון. חלק בכלל מבנייה קלה, זה אומר שהתשתית היא מברזל. אני גם בחרתי להראות את הקורות, בחרתי לחשוף אותם יותר נכון, ומה שמורגל בדרך כלל עם תקרות גבס ושהכל כזה מן מוסתר, פה הבית מוציא הכל החוצה. הסלון יש בו משהו מאוד נקי, בעוד שיש איזושהי צבעוניות שנכנסת מבחוץ. ספת רייש גדולה, מאוד מאוד בהירה, שולחן שחור, שתי קורסאות לגמרי נורדיות, ריזורטיות ביותר, וקיר שחור שהוא מלא מלא דרמה ועיצוב. אני חושב שדווקא השימוש בכחול של הבריכה, ביחס עם הבהירות כאן, וכל הצבעים החמים והנעימים, והקיר האחורי, כמו שאתה רואה אותו, עם הצבע הדרמטי שלו, הוא להתחבר מהמקומות של האלומיניום, ליצור קו רציף כהה יחסית, שייתן איזשהו רצף בעיניים, שיתחבר הכל כזה ביחד ויפתח את הבית, והוא גם בעצמו ככה משוחרר, גם אוורירי בתנועה שלו. יש לנו את הישורת החזיתית שלו עם האלמנטים של
קוביות ופסים שמייצרים עיגול, סטריפים, תאורה, וכל המערכות החכמות מוסתרות פה מאחורה. כל זה של מכבי, גם המערכות, שבעצם ליוו את כל התהליך, גם של התכנון, כי זה יחד עם נגר, ודווקא פה, מכיוון שזה גם בנייה מתועסת, אפרופו בנייה מתועסת, לא היה להשתמש בתקרה. באופן רגיל כמתכננים, אז הכל נסתר, פה הכל יוצא החוצה. אז איפה שמים רמקולים? החלטתי לשלב אותם בתוך היחידות נגרות, כחלק מהשפה הזאת של הקוביות המרחפות לייצר תנועה. אז הרמקולים נסתרים, ביחד עם החשמל חכם, גם נושא הסאונד, השתמשנו ברמקול LCR ששתול בתוך הנגרות, צבוע גם בהתאם. והדבר הכי גדול שכל המערכות עובדות ביחד, באפליקציה, אפשר לשלוט על הכל. ידענו כמשפחה שאנחנו רוצים פה כמה תרחישים שיהיו מאוד מאוד נכונים לנו. איך אומרים, לילה, סגור את הבית, תודה רבה. קמים בבוקר, הכל נפתח, אני איש של בוקר, אני קם מוקדם, וגם מצבי רוח. אני חושב שזה נותן חוויה מאוד מדויקת בבית. הקורות האלה, שהן נותנות איזשהו מקצב סימטרי ומאוד נעים בתקרה, ומובילות אותנו במראה למטבח שיושב קיר עץ, אבן, שני גופי תאורה מוגזמים לגמרי, שעושים פה המון טוב לחלל. בוא למטבח. יאללה. מאחורה יש לנו רצפה עד התקרה, כל הארונות עם המקררים והתנורים, והכל באלון, ווש, טיפה בהיר, משטח שהוא תיבה שלמה מאבן עם הכיור והקיריים, ואז במרכז יש לנו את האיש שהוא פשוט גוש אבן, ומעליו האלמנט של החלל הזה. הם אמורים להקליל את כל הסיטואציות, הרשאי זה דבר יוקרתי, לוקח אותנו תמיד למקומות מאוד יוקרתיים, פיינים כאלה, ודווקא המנורות האלה מרגיעות את כל הסיטואציה, אבל זה שיש אמיתי, זה גרנית אמיתית. איי-אנד בגימורים שלו, היה בא לי איזשהו דלפק במיקרונוס כזה, אז שילבתי בין שתיהם, הדלפק קבלה מול החופש במיקרונוס, וזה מה שיוצר לדעתי את כל ה-DNA של הבית. האזור האחרון בחלל הציבורי פה זו פינת האוכל. יש בה משהו שהוא שקט יותר. מול דלת הכניסה מקבלת אותנו פינת אוכל באלון טבעי עם רגליים גושניות, כיסאות שחורים, גוף תאורה דקיק מאור, ובעצם כל מה שקורה מאחורה, הגינה עם החיפוי והרהיטים הצבעוניים, נותנים את הרקע. כל בחירות הריהוט נעשו עם יוסי ברקוביץ' מחברת ריהוטים, שאני מגיע איתו לעצב ביחד, יושבים על כל הפרטים. חברה מאוד צעירה, דינמית, קו עיצובי, קליל כזה, שככה מאוד התאימו לנו לקונספט. מצאתי המון פתרונות עיצוביים שם. כמו שאתם רואים, יש פה את השולחן המרכזי, שהוא עץ אלון עדין בטבעיות שלו, כיסאות השחורים מעוגלים, אותו דבר עם כיסאות הבר שלנו. השטיח שמכניס המון סטייל כזה, קצת אפילו צרפתי, אם זה כל האאוטדור שהוא נבחר ונתפר נכון, ובסוף הכל מתחבר ביחד, אינדור, אאוטדור, לאיזו חוויה אחת מדויקת. היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב על זמני. חומרי גלם איכותיים וטכנולוגיה מתקדמת נפגשים במקרר אחד. The difference is Gaggenau. Let it go sometime. Don't let it stay on your mind. Don't let it stay inside. Gotta let it out with the sunshine. היי נופר. שלום. שלום. תראי נופר, יש לך פה חדר מלא בטקסטורות, המון אינפורמציה במראה אחד. הנקודת מגוז היא בדיוק לנקודה של המיטה, עם הקיר אבן היפה הזה והקורות ממש מובילות אותנו לשם. יש משהו מאוד מקרקע ברצפת פרקט, בפס טבע הזה של החוץ שמכניס המון חופש ואנרגיה טובה לחדר, ואפשר לראות ממש איך הפסים, הקורות מלמעלה, זה הנקודת מגוז שלנו. נופר, אני רוצה עוד תמונות מעולות כאלה, ואנחנו נכנסים לדבר על חדר השינה. גם אני רוצה עוד תמונות כאלה. כן, בכיף. פה רצית להעביר את כל מה שאתה רוצה כשאתה חושב על שקט, על עיצוב. 10 שנים חיינו ב-70 מטר, 3 ילדים בחדר אחד, אני ואשתי,
כשכבר הגענו לנחלה שלנו, נקרא לזה, אז א', היינו חייבים למצוא הרבה פתרונות של אחסון, אבל מצד שני רצינו את התחושת מרחב הזאת, והגודל, וגם הצבעוניות, כמו שאתה רואה כאן בעצם, של שקט. כל הקומה היא בפישבון אלון טיפה כהה. יש קיר מאוד דומיננטי בגרנית פורצלן, דמוי אבן שנראה אחד לאחד אבן טבעית, עם החלוקה האי-סימטרית שכמובן חוזרת לחדר הרחצה, והקורות של הסלון שחוזרות פה, אך הפעם זה יותר קורות עץ, גב משופע, לטות וגופי תאורה. שים לב, זו פעם שנייה שהתקרה היא חשופה. גם פה היינו צריכים לחשוב על אותם פתרונות. כל הבית תוכנן למשוך פלי תאורה, גם המעבררים, כמובן הדיוק בין התאורה הלבנה שנעלמת, ומה שרצינו להבליט, שינינו את הגוון, שיחקנו עם החומרים, כמו המעברר עץ הזה לצורך שכולו שחור. בחדר הרחצה של ההורים, שם רציתי להרים את הווליום העיצובי, אז גופי התאורה נהיו דווקא שחורים, וזה מאוד מאוד דייק את החוויה הזאת. אז הייתי חייב למצוא פתרונות שהם, איך אני מתמודד עם משופע, אז זה כבר צילינדרים עם תנועה, וכל אחד כמו איזה תכשיט, חלקם הובלטו, חלקם הוסתרו. למטה, יש גם שילוב של תאורה שהיא תלויה בצבע חמרה, עם איזשהו כדור אור שנותן איזה עניין מאוד מאוד שקט. כל הפתרונות נעשו איתם ביחד. מבחינתי זה, איך אומרים, אלמנטים, תכשיטים לעבוד איתם בבית. בואו נדבר על חדר הרחצה שלכם. הרצפה והקירות בגרנית פורצלן מדוקקת, גדולה, דמוי אבן עם טיפה חום. יש לנו חציצה של זכוכיות, עוד פעם הספיה, הזכוכית החומה, ארון שחור עם 2 מראות, 2 כיורים, 2 ברזים. יש המון שקט, אבל גם המון עניין. נכון, אבל העניין הוא בווליום מסוים. זאת אומרת, מה שרצינו להבליט הבלטנו, זה מתחיל כבר מהחדר. המאסטר עצמו של השינה של אותו רהיט נעליים שקבל עליו שיש ונכנס בכלל פנימה, לאותם חומרים של החום שמשתמש פה גם מפרקט, חוזר דווקא עכשיו כחומר של זכוכית עם טיפה צבע, בסוף הכל מתחבר. ויש לנו גם 3 חדרי ילדים, שכל חדר הוא בעצם סיפור עיצובי. נכון, אני דווקא במקרה של החדרי ילדים, זזתי אחורה, נתתי לאשתי שהיא סטייליסטית לעשות את כל חדרי ילדים, כל ילד והאופי שלו. חדר הראשון מאוד קיצ'י, כיפי, המון צעצועים לילדה קטנה, נועם, ומשם עברנו לדוד שהוא כולו אתלטי, סוג של חדר כושר בתוך החדר שלו, חדר של אלמה שהוא קצת יותר בוגר כבר, סוסים, עניינים, אבל זה של אשתי כפר עליה, לזכותה יאמר, עבודה נפלאה. We were born, ready to play, given the score, hustle our way, hey, we were made. יצאנו החוצה לחצר האחורית, וזה נראה לי האזור של האירוח פלוס הבישול, כי יש פה מטבח חוץ גדול, יש פה פינת אוכל גדולה, וכמובן פינת סלון. יש פה איזושהי באמת אווירה שנותנת לך בעצם הכל. מפינת ישיבה סלונית לפינת אוכל, יש לנו כאן מטבח חוץ מלא, מזוות של שי סגב כרמל ומטבחי חוץ. אני חושב שבאמת כמתכנן, שיש חברה שיודעת ללוות תהליך שלם, אאוטדור, אינדור, אותו ספק, הם גם עשו את כל עבודות השיש בתוך הבית. אם ראיתם את הוא מטורף, הוא איזו גרנית אמיתית. בחוץ בחרנו דווקא גרנית פורצלן, משהו קצת יותר פרקטי, שקל מאוד לשטוף, לנקות, עמיד יותר לבחוץ, אבל עדיין יש תחושה מלאה של בית, של פנים. למה? כי חומרי הגמר הם פשוט יפים, מוצבים. בחרתי לבית שלי 2 פסים, פס אחורי, פס עובד, שיש בו לשם את כל האזור של המנגל, אזור הטבון, אזור הקירה, כיור שהוא כיור בנוי, גם כן מאותו אריח, נכנסנו משהו פנימה, שזה מאוד מאוד פרקטי וגם מאוד מאדיר את העיצוב. ומצד שני, היא כמארח, עם פינת ישיבה, עם תאורות נסתרות, וכל המקררים והאחסונים נכנסים גם בצד הזה. ויש פה המון המון דברים שממש נותנים משהו שהמטבח הפנימי לא נותן. טל, אני רוצה להודות לך על סיור באחד הבתים היפים, אבל רגע לפני סיום, אני רוצה לדעת מה אתה לוקח מהפרויקט הזה, מהבית הפרטי שלך איתך קדימה, לחיים ולמקצוע. לקח לי 10 שנים להבין, שזה בערך התהליך שקרה לי לתכנן את הבית הזה, שהכל דבר מגיע בזמן שלו. עברתי 2 היתרים, זה היתר שלישי, בשלישי כבר אני תכננתי אותו, ודווקא בתוך המקום הזה שבסוף אחרי 10 שנים הבנתי את כל התהליך ואת כל הקשיים שבסוף הם לא היו קשיים, הם רק הביאו אותי למה שאתה רואה פה היום, שהכל באמת באמת מדויק בזמן שלו, ולא סתם זה קורה. אז אני מברך על השלב הזה, אני מברך על המוגמר, ועם זה אני הולך קדימה, שכל דבר בזמן שלו. תודה רבה. תודה. הטלוויזיה של ישראל. 12